לפתור את שאלת הסתברות מבגרות חורף 2024. אומרים לי שביישוב מסוים הוחלט לערוך סקר בנוגע להקמת פארק ביישוב. בסקר השתתפו תושבים מבוגרים וצעירים בלבד, וכל אחד מן התושבים כתב אם הוא תומך בהקמת הפארק או מתנגד. ואומרים לי כאן בסוגריים, לא היו נמנעים. מה זה אומר לא היו נמנעים? זה אומר לי עכשיו שאם אני לוקח תושב אחד, יש שתי אופציות. או שהוא תומך או שהוא מתנגד. אין לי עוד איזה אופציה שלישית שהוא נמנע או שהוא לא ענה או משהו כזה. שתי אופציות. סך הכל יש לי תושב או שהוא תומך או שהוא מתנגד, וגם יש לי או שהוא מבוגר או צעיר. לכן אני אעשה כאן טבלה. כי יש לי שתי דברים שהם יכולים לקרות בכן או לא. אוקיי, אז הנה הטבלה שלנו. עכשיו בואו נמשיך לקרוא. בחרו באקראי בתושב אחד מבין התושבים שהשתתפו בסקר. נסמן בפי את ההסתברות שהתושב שנבחר היה צעיר. אז כאן זה, בואו נעשה את זה באדום, כאן זה פי. אז מי שזוכר, הדבר הזה ועוד הדבר הזה שווים לאחד, וגם הדבר הזה שסימנתי באדום והדבר הזה שסימנתי באדום שווים לאחד. אז אם תושב צעיר זה פי, אז תושב מבוגר זה 1 פחות פי, כי זה משלים ל-1. ובואו נראה מה אני עוד יודע. נסמן ב-K, כאן אומרים לי, נסמן ב-K את ההסתברות שהתושב שנבחר תמך בהקמת הפארק. אז תומך זה K, אז פה זה יהיה 1 פחות K. אוקיי, אני בעצם רוצה, קודם כל לפני שאני מתחיל לענות על השאלה, למלות את הטבלה כמה שיותר. שימו לב, יש פה נתון שדילגתי עליו, אני עכשיו אחזור אליו, נשים לב שאתם לא מדלגים עליו. כל התושבים המבוגרים שהשתתפו בסקר תמכו בהקמת הפארק. זה אומר שאם אני לוקח איזשהו מבוגר, הוא בטוח תומך בהקמת הפארק. אז אני יכול להגיד שהסתברות לקחת מבוגר, וההסתברות לקחת מבוגר שתומך, אני אכתוב את זה, פי מבוגר, שווה לפי מבוגר תומך. למה? כי אומרים לי שכל המבוגרים שהשתתפו תמכו. אז אני יכול להגיד שגם פי, ההסתברות לקחת מבוגר שתומך, זה גם 1 פחות פי. אז פה יהיה לי 1 פחות פי, אז זה אני יכול להגיד שזה 0. כי זה צריך להשלים ל1 פחות פי. אוקיי, בעצם בואו נשאיר את זה. עכשיו בואו נמלא את שאר הטבלה. כאן יהיה לי 1 פחות K, וכאן נכתוב את זה P, צעיר תומך, זה יהיה K פחות 1 פחות P, שזה K פחות 1 ועוד P, שזה פשוט נשנה טיפה את האיברים, K ועוד P פחות, פחות 1. מובן כי הדבר הזה שכאן צריך להשלים, פה הסתכלתי על השורה כאן, וזה צריך להשלים את השורה. אז בואו נראה מה מבקשים ממני את א'. הביאו באמצעות P ו-K את ההסתברות שהתושב שנבחר היה צעיר שתומך בהקמת הפארק. אז אני צריך להביע באמצעות P ו-K את הדבר הזה. אז שימו לב, עשיתי את זה כבר. זה מה שכיף בשאלות של טבלה, שאם אנחנו ממלאים כבר את כל הטבלה מראש, בלי להתייחס לשאלה אפילו, הרבה פעמים כבר חלק מהסעיפים שלנו יהיו פתורים. אז התשובה לסעיף א' היא K ועוד P פחות 1. אוקיי, עכשיו נעבור לסעיף ב'. אומרים לי, מחצית מן התושבים הצעירים שהשתתפו בסקר תמכו בהקמת הפארק. זה אומר שאם אני לוקח את כל הצעירים, את כל הפי האלו, חצי מהם תמכו. אז אני יודע שההסתברות לקחת צעיר תומך, היא תהיה פשוט חצי כפול פי. כי חצי מהצעירים תמכו. עכשיו עוד אומרים לי, כאן, שתשיעית מהמשתתפים בסקר שתמכו בהקמת הפארק, הם היו צעירים. עכשיו אומרים לי בעצם הפוך. שתשיעית, אם אני לוקח את כל אלה שתמכו, שזה ה-K הזה שכאן, אז תשיעית מהם הם היו צעירים. עכשיו שימו לב שגם זה מייצג לי צעירים שתומכים. כי זה אומנם זה הפוך, אומנם זה תומכים שהם צעירים, אבל זה אותו דבר. תומך שהוא צעיר, זה גם צעיר שתומך. אז צעירים תומכים, זה פשוט יהיה
תשיעית כפול K. עכשיו אמרנו ששתי הדברים האלה זה אותו דבר, אז אני יכול להשוות ביניהם. סעיף ב' אמרו לי למצוא את P ו-K. אז שימו לב, אני צריך לבנות איזה שהן משוואות שמהם אני אחלץ את P ו-K. אז המשוואה הראשונה שלי תהיה חצי P שווה תשיעית K. אני יכול לעשות מכנה משותף, להכפיל ב-18, אז זה יכפל ב-2, זה יכפל ב-9, אז 9P שווה 2K, נחלק ב-2 ונקבל ש-K שווה 4.5P. אוקיי, זה המשוואה הראשונה שלי, אני כבר יודע ש-K שווה 4.5P. אבל ביקשו ממני למצוא את P ו-K, למצוא אותם במדויק, במספר. אז אני צריך בעצם לבנות עוד משוואה. עכשיו שימו לב, אמרנו ששתי הדברים שקפתי כאן באדום, זה בעצם ההסתברות לקחת צעיר שתומך. עכשיו בסעיף א', אמרו לי, הביאו באמצעות P ו-K את ההסתברות שהתושב שנבחר הוא צעיר שתומך. אז אני יכול להשוות את אחד מהם, זה לא משנה את מה מהם, אני יכול להשוות אותו למה שמצאתי בסעיף א', שזה K ועוד P פחות 1. אז נגיד בוא נשווה את הראשון, באותה מידה אתם יכולים להשוות את השני, אתם תגיעו בדיוק לאותה תשובה. אז חצי P שווה K ועוד P פחות 1. אז נעביר אגף, נוריד חצי P, אז יש לי 0 שווה K ועוד חצי P פחות 1. עכשיו שימו לב, אמרנו כאן ש-K זה 4.5P. אז 4.5P ועוד חצי P פחות 1. בואו נעביר את ה-1 כבר צעד. אז יש לי 1 שווה 4.5 ועוד חצי זה פשוט 5P. נחלק ב-5 ונקבל P שווה 0.2. עכשיו אם יש לי את P אני יכול גם למצוא את K. אז K שווה 4.5 כפול 0.2. נבדוק כמה זה במחשבון ונקבל K שווה 0.9. אז בואו נסביר רגע מה עשינו. זה התשובה לב'. P שווה 0.2, K שווה 0.9. אז שימו לב, אמרו לי שמחצית מהצעירים שהשתתפו בסקר הם תמכו בהקמת הפארק. אז אני יכול להגיד שההסתברות לקחת צעיר תומך היא חצי P. וגם אומרים לי שההסתברות שתשיעית מהמשתתפים שתמכו בהקמת הפארק הם צעירים, שזה בעצם גם ההסתברות לקחת צעיר שתומך. אז אני יודע שההסתברות לצעיר תומך היא גם תשיעית K. וגם בסעיף א', אני יודע שההסתברות, מצאנו בסעיף א', כאן, שההסתברות שהתושב שנבחר הוא היה צעיר שתומך, היא K ועוד P פחות 1. אז בעצם יש לי כאן 3 משוואות עם 2 נעלמים, ופשוט החלטתי לפתור רק 2 מהם. אוקיי, עכשיו נעבור לסעיף ג'. בואו נראה מה אומרים לי, בואו נמחק טיפה דברים. קודם כל עצה שלי אליכם, ברגע שאתם מוצאים את P ו-K ויש לכם איזושהי טבלה, תעתיקו את הטבלה מחדש, גם אם זה עכשיו ייקח לכם איזה 2-3 דקות מהבגרות, ובמקום P ו-K תציבו את מה שמצאתם. אז בואו נראה מה יהיה לי. במקום K יהיה לי 0.9, אז זה 0.1. במקום P יהיה לי 0.2, אז זה 0.8. זה אמרנו שזה גם 1 פחות P, אז זה יהיה 0.8 גם. 1 פחות K זה יהיה 0.1, ו-K ועוד P פחות 1, בואו נחשוב, 0.9 ועוד 0.2 פחות 1, שזה 1.1 פחות 1, 0.1. אז הדבר הזה 0.1. אוקיי, יש עוד דרכים להגיע לזה, מי שמגיע, זה לא באמת משנה, העיקר שזה הטבלה שלכם. אוקיי, עכשיו בסעיף ג' אומרים לי שיש איזה כתב חדשות מקומי שראיין באקראי 6 מן התושבים הצעירים שהשתתפו בסקר. מהי ההסתברות שלפחות אחד מהם תמך בהקמת הפארק ולפחות אחד מהם התנגד להקמת הפארק? אז קודם כל בוא נמצא את ההסתברות שאם אני לוקח אחד צעיר אז הוא יהיה מתנגד, וגם נמצא את ההסתברות שאם אני לוקח אחד צעיר אז הוא יהיה תומך. אז יש לי תומך מתוך צעירים, שימו לב שזה מותנית, כי זה מתוך
איזשהו מאורע מתוך הצעירים, אני צריך שהוא יהיה תומך, או מתוך הצעירים אני צריך שהוא יהיה מתנגד. אוקיי. אז הנוסחה היא תהיה בלמעלה, אני צריך ששני הדברים יקרו, גם זה וגם זה יקרה, אז אני צריך שהוא גם יהיה מתנגד ושהוא גם יהיה צעיר, אז זה פשוט 0.1, זה פשוט המשבצת הזאת, ובלמטה זה לחלק להסתברות שהוא צעיר, אז זה פשוט חצי. עכשיו אותו דבר, אני צריך בלמעלה שהוא גם יהיה צעיר ושהוא גם יהיה תומך, שזה 0.1, ובלמטה צעיר, אז גם זה חצי. אוקיי, אז יש לי את ההסתברות לבחור מתנגד מכלל הצעירים ולבחור תומך מכלל הצעירים. אז עכשיו אני צריך שאם אני לוקח 6 תושבים, שלפחות אחד תומך בהקמת הפארק ולפחות אחד מתנגד. שימו לב, זו שאלה מאוד טריקית. יש לנו כאן בעצם מלא אופציות. אני צריך לפחות משהו כזה ולפחות משהו כזה. אז אני עכשיו אעשה, אני אחשב את ההסתברות שכולם יהיו צעירים שמתנגדים, וגם בואו נכתוב כולם צעירים מתנגדים, וגם פי כולם צעירים תומכים. למה אני עושה את זה? כי בעצם אם אני אמצא את שתי האופציות האלה, אז מה שמבקשים ממני בג' זה 1 פחות שתי האופציות האלה. כי ככה אני מגיע למצב שיש לי את כל האפשרויות, חוץ מזה שכולם יהיו מתנגדים, וחוץ מזה שכולם יהיו תומכים. עכשיו בשתי האופציות האלה, אם נגיד כולם מתנגדים, אז אין לי באמת אף אחד שתומך. ואם כולם תומכים, אז אין לי אף אחד שמתנגד. אז זה לא טוב. אז אני צריך את כל האפשרויות האלה, חוץ מזה. אוקיי, אז זה יהיה פשוט חצי בחזקת 6. כי זה חצי כפול חצי כפול חצי כפול חצי. הרי מה ההסתברות לקחת מתנגד? חצי. מה ההסתברות שיש שוב מתנגד? חצי כפול חצי. אז ככה פשוט חצי בשישית. וגם פה חצי בשישית. אוקיי. אז שתי הדברים האלה שווים, תבדקו במחשבון אותי, ל-1 חלקי 64. אז פי, אני אכתוב ג', פי של סעיף ג', זה פשוט יהיה 1 פחות 1 חלקי 64, פחות 1 חלקי 64. אז בואו נעשה את זה במחשבון, ונקבל פי ג' שווה 31 חלקי 32. אז זה היה סעיף ג'. עכשיו סעיף ד', שוב פעם יש לי את היוסי הזה, רק שהפעם הוא ראיין בזה אחר זה 5 תושבים. אז שואלים אותי מה ההסתברות שבדיוק 3 מהם היו צעירים, ושהאחרון היה צעיר. אז שימו לב, יש לי איזושהי 5, יש לי כאן 5, 1, 2, 3, 4, 5. בואו נכתוב 1, 2, 3, 4. יודעים מה? נכתוב את זה ככה. רגע. אוקיי. עכשיו אני צריך שהאחרון יהיה צעיר. אז זה צעיר. בואו, אתם יכולים לצייר לעצמכם את זה אם אתם מגיעים למצב שאתם נתקעים, בשביל שזה יעזור לכם להבין. ועכשיו אני צריך, אמרו לנו שסך הכל, בדיוק 3 הם צעירים. עכשיו כבר יש לנו צעיר אחד, שזה החמישי. אז אני צריך שמתוך כל 4 האלה, יהיו לי בדיוק 2 צעירים. עכשיו, יש לי כאן ברנולי. למה? כי אני צריך בדיוק 2 מתוך 4. אז הנוסחה של ברנולי תחשב לי את זה בקלות. אז בואו נראה. אז פי הצלחה, זה יהיה לי פשוט ההסתברות לקבל צעיר, שזה 0.2. אז 1 פחות פי זה יהיה 0.8. ואז מי שזוכר, הנוסחה תהיה פשוט, גם מופיעה בדף נוסחאון. אז נכתוב את זה ככה, פי 4, 2, כי 4 זה ה-n וה-k שלי הוא 2. אז אני צריך 4 מעל 2, כפול ההסתברות להצלחה בחזקת k,
כפול ההסתברות להצלחה בחזקת n פחות k, שזה 4 פחות 2, שזה גם 2. אוקיי, אז פשוט נכניס הכל למחשבון ונראה מה יוצא לי. אז קיבלנו, סליחה, יש לי כאן טעות, שימו לב שזה לא יהיה כפול 0.2, זה יהיה כפול 0.8 בריבוע. למה? כי זה צריך להיות 1 פחות פי. אז זה מה שקורה ככה למי שמדלג על שלבים ולא כותב את הנוסחה במסודר. אוקיי, אז למדתם. אז בואו נראה כמה זה יוצא לי עכשיו. אז 0.2 בריבוע כפול 0.8 בריבוע, אז 96 חלקי 625. אבל שימו לב שזה לא יהיה התשובה הסופית. כי זה ההסתברות שבכל הארבעה הראשונים האלה יהיו בדיוק 2 צעירים. אבל יותר מזה, אני צריך גם שהחמישי, שהאחרון שלי הוא גם יהיה צעיר. אז אני אקח את ההסתברות הזאת, אז בואו נכתוב פי ד' שווה לפי 4.2 כפול, אני צריך שהאחרון יהיה צעיר. אז אני מכפיל את זה בהסתברות שהוא יהיה צעיר. אז כפול 0.2 ואנחנו מקבלים שההסתברות בסעיף ד' היא 96 לחלק ל-3125. זה כבר דברים שאתם עושים במחשבון, אז פשוט ככה לשחק עם זה. אז סבבה, מקווה שהבנתם הכל, וזאת הייתה השאלה שלנו.